שמות פרשת תצווה. בפרשה שלנו ממשיכים לנתן הוראות כיצד לבנות את המשכן. בנוסף לזה, בורא עולם נותן הוראות מדויקות כיצד אהרון הכהן צריך להתלבש במשכן, הבגדים של הכהנים. בורא עולם מורה שעל הבגדים של אהרון הכהן יהיו פעמונים, שכל פעם שאהרון נכנס למשכן הפעמונים יצלצלו, וכל פעם שהוא יוצא מהמשכן הפעמונים יצלצלו. נשאלת השאלה מדוע. הרי אנחנו יודעים שככל שאדם נמצא בשקט, לא עושה בלגנים, לא עושה רעש, ככה הוא נמצא בתדר רוחני יותר גבוה. להבדיל אלפי הבדלות, מגיעים למנזרים ויש שקט, שלווה ויפסנה. מדוע? בקודש הקודשים, במשכן, בורא עולם מורה שיהיה רעש, פעמונים. כל פעם שהכהן נכנס ויוצא, יהיו צלצולים. מה הצלצולים האלה באים ללמד אותנו? בא בורא עולם להגיד לנו, אנחנו בעולם הזה באנו לעבוד. כל החיים זה צלצולים. כל החיים זה רעשים. השאיפה שלנו זה להגיע לרמה של הכהן הגדול של שקט, אבל שנדע שמעטים הם צדיקים. בעולם הזה המבחן שלנו זה לעשות עבודה, לנצח כל יום, רק להיום, את אותו רעש, את אותו צלצול שמפחיד אותנו. לנצח פחד, לנצח חרדה, לנצח מחשבה, זכינו. באה תוכנית 12 הצעדים ואומרת, זה תוכנית של התקדמות ולא שלמות. באה תניה הקדוש ואומר לנו רבי שניאור זלמן מלאדי, הלוואי ונהיה בינוניים. אל תשאף להיות צדיק יסוד עולם בשקט ובשלווה. לא בשביל זה באת לעולם. הלוואי ונהיה בינוניים ונצליח ברק להיום להתקדם, גם אם אנחנו לא שלמים, כי שלמות זה רק לכהן הגדול. בא בורא עולם ואומר לכהן הגדול, תזכור, אתה מייצג את העם, ולעם יש רעשים. שבעזרת השם נזכה כל יום, רק להיום, לנצח את הרעשים שלנו, ולהיות הלוואי ובינוניים. אוהבת מאוד, אפרת.